היא לא מוחלט. לא מוחלט? לא, כי זה חלקי, פתאום יש הבנה. אם זה מוחלט, זה אומר לא משתנה. אה, לא משתנה, אוקיי. יש רק דבר אחד שהוא מוחלט, והוא לא קשור ליחסי. אני שזה לא זז. כן. כי לפעמים התודעה אומרת, אני חווה חושך מוחלט. זה אומר, זה לעולם לא ישתנה. אז but even if you do dream, you must understand that your dream is also the self. You don't have to suppress thoughts or be absolutely thoughtless to abide as the self. Abide, let go. If you know that even your waking and sleeping dreams are the self, then the thoughts and the dream they produce can go on. ברגע שאני מחליטה להדחיק מחשבה, זה אומר שזה עוד מחשבה. יש הזדהות עם המחשבה. אם מדחיקים את המחשבה, זה אומר שהיא אמיתית. יש הזדהות איתה. אז אין שום סיבה לעשות עם זה כלום, כי אין שום מערכת יחסים שם. זה גם ככה עולה. גם מי שאני לא במערכת יחסים עם המחשבות. בעצם הוא מתאר מצב שאין מי שמתעסק עם המחשבות. הוא מתאר מצב כי את עצמכם לא אין לו שום, אין רצון, אין, הוא מצביע על זה. מנקודת המבט של התודעה, התודעה אומר, אוקיי, אז אני חלק מעצמי. לא. זה מנקודת המבט של עצמכם, העצמי מאפשר להכל להיות ולהיעלם. כאב זה מחשבה. שחשתי כאב עכשיו בישיבה, הוא כביכול היה מחוץ עלי. וניסיתי לראות שהכאב הוא, לבחון את הכאב הזה, ולראות שהוא לא שם, הוא פה. היה לי קשה לראות את זה. ניסיתי להחזיר בחזרה, לחפש אותו פה ולא לחפש אותו שם. אי אפשר. רק אפשר לראות את המחשבות על הכאב והדיבור הפנימי סביבו. אבל הכאב לא יכול להיות שם. העניין הוא ברגע שהוא נתפס במקום הוא מסונכרן כבר עם זה. תסביר. הוא מקרין את זה. מי מקרין את זה? התודה. כשאת תופסת את, את הכיסא, את לא יכולה לראות שאת מקרינה אותו. אני כן. רק? מתי? עכשיו. כי את לא תופסת את הכיסא. כשתשומת לב יוצאת החוצה, זה מסונכן, לא רואים את המחשבה. רק כשעוצרים או שלא זזים, רואים, אז התשומת לב מתכנסת, אז רואים שהמחשבה מקרינה את האדם, מקרינה את החפץ. אבל אולי אני רואה את החפץ, ואני רואה את החפץ בפנים, לא בחוץ. איזה חפץ אני רואה את ההקרנה. איזה חפץ את רואה עכשיו? אני רואה.
נגיד כיסא, את הכיסא. את לא מסתכלת עליו. אני רואה את הכיסא. איפה? כי איפה, ואיפה הכיסא? בצד הזה. ברגע שמסתכלים על הכיסא, לא רואים את המחשבה. ברגע שיש דיבור, לא רואים את המחשבה לפני. תחשבי על זה. אותו דבר עם הכאב. זה מסונכן, לא אי אפשר לראות את זה. רק שהתשומת לב עוזב את האובייקט, אפשר לראות פתאום שהמחשבה מקרינה את האובייקט, או מתכנסת, ונעה בכלל בו, חולמת על משהו אחר. אי אפשר לראות שהעולם לא אמיתי, כל עוד תופסים אותו, דרך החושים. תשכחו מזה. אף אחד לא יהיה לו supernatural power פתאום. זה פשוט המנגנון הזה לא עובד כך. אבל אם יש לי את הידיעה. מה זה אומר? יש לי את הידיעה שאני מקרינה את זה. אין צורך להכניס כיסא. מה זה אומר? יש לי ידיעה שאני כאילו למדתי שאני מקרינה. אני לא רואה את זה, אני רגילה לראות את הכל. יש לי ידיעה שזה לא אמיתי, שזה... זה לא ראייה פנימית, זה ידיעה דרך מחשבה. כן. ראייה פנימית זה שכשאת מדמיינת את מחר, את יכולה לראות שזה, את חולמת, התודעה חולמת. כן. את רואה את זה. כן. את נזכרת בשלשון, את רואה שהתודעה חולמת. כן. כשאת מסונכרנת עם החפץ מול, את לא רואה שאת חולמת, אלא אם את מזהה שהתודעה נודדת, זה נעלם. כלומר, כל עוד היא לא מקרינה את זה, זה לא קיים. ואז את יכולה לראות גם שהעיניים כוחות, התודעה תנדוד למקום אחר, או יהיו לה מחשבות על מה שהיה או מה שיהיה, או לאיזה משהו, והיא לא מקרינה את החפץ באותו רגע. ופתאום, ברגע שאת תופסת את החפץ, היא הקרינה אותה. אז זה ראייה. אז הידיעה שהעולם הוא לא אמיתי, זה לא קורה בעולם. זה לראות שבמחשבות שזה לא אמיתי, שהמחשבות הן דמיוניות. זה אומר ככל שהתשומת לב או על המחשבות או על עצמכם, זה שם תהיה הראייה. היא לא כשהם מתעסקים עם החפץ. ואני מתעסק ואני שקוע בחפץ, אז זה נראה כאילו יש שם חפץ. נפרד, קיים בפני עצמו. בואו אני עוצר, כי אני מעוניין שנמשך קצת ולא...